בוקר טוב לכולכן, היום אנחנו נדבר על נושא של רפלוקס לתינוקות. נושא נורא רגיש כי זה ממש פוגע באיכות חיים של התינוקות שלנו וגם באיכות חיים של האימהות. אז יש כמה סוגים של רפלוקס. יש ממש הרפלוקס שהוא מאוד מאוד מוגבר ומדובר ממש על הקאות כל הזמן. תינוק פשוט הוא לא יכול ולא מסוגל לשמור על ארוחה בתור עקבה. הדבר שני זה רפלוקס שהוא ככה ממש בינוני, שכלומר שיש הרבה פליטות אבל זה עדיין לא הקאות, ויש את הרפלוקס שהוא סמוי שלא רואים אותו מבחוץ אבל מרגישים שהתינוק הוא חווה משהו ומשהו לא טוב לו מבחינת העיכול. בכל מקרה יש כמה ממש סימנים שמראים על אי רפלוקס, למרות שאין בדיקה, אפילו בדיקה רפואית אובג'קטיבית שיכולה ממש להוכיח על רפלוקס שקיים אצל תינוק. אז יש כמה ממש פרמטרים שמראים שהתינוק חווה משהו במערכת העיכול, כל הזמן מתפתל, יש ממש אי נוחות, הוא לא מחייך מספיק, זה גם פוגע בשינה שלו, הוא כל הזמן מקשט את הגב. כל הזמן כשלפעמים הוא בולע את החלב, אז זה ממש מרגישים שיש לו סחיפה בוושט. או כשיש את הקטע של עיכול, גם לפעמים הוא ממש מראה סימנים שכואב לו ממש בקיבה, אלא אם לא בקיבה, ממש בכל הבטן, בכל רחב הבטן. אז יש ממש פתרון אחד שממש מאוד יעיל על תינוקות, שקוראים לו אוסטאופתיה. תור 1, 2, 3, 4 טיפולים מקסימום, שזה סדרה נורא קצרה של טיפולים, שזה טיפול טבעי מאוד נעים, אפשר לעזור תינוק לגבי הרפלוקס שלו על ידי לחיצות נורא קלות על גולגולת. למה לתינוקות יש רפלוקס? הרבה פעמים זה בגלל השטחה של הגולגולת, או ממש לחץ על בשי של הגולגולת, שהוא כתוצאה מלחץ במהלך חיים מוברים, כלומר הריון, מהגן של אמא שלו על הראש שלו, או כתוצאה מלידה, שלפעמים היא לידה טראומטית עם שימוש מפידורל, מפיטוצין או מוואקום, לחיץ על בטן של אמא. אז ממש באים פעם הראשונה, שואלים כל מיני שאלות, ואז ממש מטפלים בשיא עדינות על גולגולת של התינוק ועוזרים לו. הרבה פעמים אחרי הטיפול יש החמרה של יום יומיים ולאט לאט הדברים מתאזנים, אבל בדרך כלל זה ממש סדרה של שני או שלוש טיפולים לגבי הרפלוקס. כמובן תלוי איך התינוק הוא מגיב ומה הצרכים שלו, ומעבר לרפלוקס זה עוזר לו גם לישון יותר טוב, להיות יותר רגועה, יותר שמח, וזה גם משמח את אמא שלו שיכולה יותר לצאת מהבית בקלות, שפשוט יש לה חיים אחרים עם תינוק שהוא יותר רגוע. אז אני מאחלת לכולכן תינוקות מאוד בריאים ואימהות מאוד שלווה, ומחכים לכם במרכז אוסטאולידה, שפה יש טיפולים של אוסטאופתיה משולבים עם מנחות, עם הנחיית הורים, עם ייעוץ הנקה, עם טיפול רגש. אגב, תדעו לכם שעכשיו יש לנו סדנאות נפלאות, סדנאות שמאפשרים לאימא להבין יותר את התינוק שלה וליצור איתו קשר אדוק, שעוזר לה ממש להבין אותו, מה הבכי שלו, מה הוא רוצה להגיד. אז אתם מוזמנות להתקשר אלינו. שיהיה לכם יום טוב, הרבה בריאות.